שלום לכולם, אנחנו עדיין בבגרות תשג, קיץ תשע"ג. אנחנו עדיין בשאלה מספר 5. בג' כתוב לי, ידוע כי החציון של המספר המועדף של ימי הטיול הוא 3.5 ימים. מצא, כמה תלמידים העדיפו 3 ימים וכמה העדיפו 4 ימים? השלם את הטבלה. אתם רואים את הטבלה, נכון? אז מה שאנחנו נעשה זה ככה, אתם יכולים לעצור עכשיו את הסרטון, לנסות לפתור בעצמכם, ואתם זוכרים מה זה חציון? חציון הוא איבר בקבוצה של נתונים מסודרים על פי גודלם, כך שמחצית מאיברי הקבוצה קטנים ממנו או שווים לו, ומחצית מאיברי הקבוצה גדולים ממנו או שווים לו. אז בואו נראה. אנחנו יודעים, אנחנו נקרא ל... מספר התלמידים שהעדיפו 3 ימים X, ומספר התלמידים שהעדיפו 4 ימים Y. ומה שאנחנו יודעים זה ככה. זה מה שיש לנו כאן, שווה למה שיש לנו כאן. למה? מה זה אומר? קודם כל, אנחנו יודעים שככה, 30 ועוד Y שווה ל-30 ועוד X. אמרו לנו שיש לנו חציון, נכון? ומה עוד? זאת המשמעות של החציון. אז אם אנחנו צריכים לדעת או את X או את Y, אבל אנחנו גם יודעים שמה? סך הכל מספר התלמידים מצאנו 140, נכון? אז 140 פחות 30 ועוד 30, שווה למה? שווה ל-X ועוד Y, נכון? אז 140 פחות 60 שווה ל-X ועוד Y, מכאן ש-80 שווה ל-X ועוד Y. אני אחלץ את Y למשל, מכאן, אז אני אפחית את X משני אגפי המשוואה, ואז אני אקבל ש-Y שווה 80 מינוס X שווה ל-Y. עכשיו יש לי את Y, אתם רואים? רגע, זה לא כל כך טוב. יש לי פה את Y, ואני אציב אותו במשוואה הזאת. 30 ועוד 80 מינוס X שווה ל-30 פלוס X. נכון? עכשיו, מה אני אעשה? אני את X אני אעביר פלוס X לאגף 1 פלוס X, ואז אני אקבל ש-30 ועוד 80 זה 110 שווה ל-30 ועוד 2X. עכשיו אני אפחית 30 משני אגפים, ואני אקבל ש-80 שווה ל-2X, ואם עכשיו אני אחלק את שני אגפים במה? למה אני מחלקת ב-2? מישהו יכול להגיד לי? יפה, כדי לבודד את X. אז X שווה ל-40. ולמה שווה Y? אנחנו יודעים ש-Y שווה ל-80 מינוס X. אז Y שווה ל-80 מינוס 40. וזה שווה ל-40. אז מצאנו שמה? ש-X שווה ל-40, נכון? ומצאנו ש-Y גם שווה ל-40. זה מתאים לנו? מתאים מאוד. מה שזה אומר ש-40 תלמידים העדיפו 3 ימים, ו-40 תלמידים העדיפו 4 ימים. יכולנו לדעת את זה גם קודם, אבל עדיף לעשות את החישובים האלה. אז התשובה לג' תהיה 40 תלמידים העדיפו 3 ימים, ו-40 תלמידים העדיפו 4 ימים. זאת התשובה שלנו. אתם רואים? יפה. עכשיו, מה נותר לנו לעשות? את ד'. ד', שואלים אותנו בד', בואו ניקח צבע שונה. אנחנו באדום.
עם ד', תלמיד אחד שבהתחלה העדיף טיול של 4 ימים, שינה את דעתו ל3 ימים. האם החציון של המספר המועדף של ימי הטיול השתנה? אם כן, מהו החציון החדש? אם לא, נמק. אז בואו נראה. יש לנו ככה. יש לנו 5 ימים, 30 תלמידים. 4 ימים, 30, ואמרו לנו תלמיד אחד שבהתחלה עדיף 4 ימים, שינה את דעתו ל3 ימים. זאת אומרת, אם זה היה 40, עכשיו זה יהיה 39. 3 ימים, אם זה היה 40, זה יהיה עכשיו 41. ויומיים, זה יהיה עדיין 30. זה מספר הימים, וזה מספר התלמידים. כן, אני שיניתי את הטבלה לפי השאלה. אז למה השתנה החציון? אז אנחנו ניקח את שני המספרים האלה, 39 ועוד 41 חלקי 2, זה שווה ל-80 חלקי 2, וזה שווה ל-40. אז אני רואה ש-40 נמצא כאן, באזור הזה. אתם רואים 41, כאן יש 39, פה יש 41, זאת אומרת שיש לי גם 40 כאן. אז החציון השתנה ל3 ימים. אתם רואים? נכון? כאן, נמחק את זה. כאן יש לי 71, נכון? וכאן יש לי 69. זה אומר שה-40 נמצא כאן, הוא כבר לא נמצא בארבעה ימים. אז החציון השתנה ל3 ימים. אז הנה, זאת התשובה שלנו. ולהתראות בשיעור הבא.